ויקרות, תודה רבה לכם על ההירתמות שלכם למאבק בקורונה. אוהבים אתכם ומודים לכם, כל עם ישראל. לעובדי משרד הבריאות היקרים, רצינו להגיד לכם תודה רבה על העבודה שלכם, לילות כימים, למען עם ישראל ולמען הבריאות של כולנו. תודה רבה, אוהבים אתכם. כוחותינו היקרים, חיילי צה"ל, תודה רבה על העבודה המסורה, עבודת הקודש, אתם עושים גם בבט"ש, גם במלחמה בקורונה, גם באימונים, במיוחד הלוחמים, שבת שנייה או שלישית, זה לא פשוט, מעריכים, אוהבים, תהיו חזקים. תודה רבה לכל המתנדבים היקרים שסייעו לאוכלוסיית הקשישים והמבוגרים. יוזמה מבורכת בימים קשים אלו. תודה רבה לכם. עכשיו בתקופה הקשה הזאת חשוב לי במיוחד להגיד תודה לחיילי צה"ל שעדיין שומרים עלינו. אנחנו מחכים לכם, אנחנו מתגעגעים, הכל יהיה טוב. ועכשיו רק חשוב שתשמרו על עצמכם בשביל כולם. תודה ענקית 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 לאנשי המוסד שדאגו להביא לנו 400 אלף ערכות בדיקות קורונה במבצע מיוחד. אין עליכם, אתם גדולים, אנחנו נעבור את זה ביחד. תודה ענקית ענקית. אז גם אני כמו עוד אלפי אנשים רוצה להודות למד"א, למשטרה, לגורמי האכיפה, לפיקוד העורף, לממשלה, לעיריות, לעמותות, לארגונים, לכל מי שעוזר לנו לעבור את משבר הקורונה הזאת בצורה הכי טובה שאפשר, כמה שאפשר לצאת מזה. אני רוצה להודות, להגיד לכם תודה רבה. לרופאים ולרופאות, לאחים ולאחיות, ולכל האנשים המדהימים בבתי החולים בארץ, אנחנו רוצים לומר תודה.